הולכת לבדוק את המשפט הזה ומה עומד מאחורי המשפט הזה, ועשיתי את הדוקטורט שלי. אז לא רק שיש לי פה מדברי הרמב״ם ומדברי רבי יוחנן ומעוד כמה רבנים, אני אקריא לכם דווקא את אחד מחשובי הפוסקים במדינת ישראל, הרב שאול ישראלי ז"ל. ואני חושבת שזה בעצם ממצה את הכל. הרב שאול ישראלי ז"ל, שהיה שנים רבות חבר בבית הדין הרבני הגדול, המסתמך על הכלל האומר שלא הגבילו חכמים את זכות האדם לפדות את עצמו. כיוון שאלה, החיילים, יצאו למלחמה, בשליחות המדינה ומטעמה להגנת העם היושב בציון, הרי קיימת ועומדת התחייבות בלתי כתובה אבל מובנת מאליה, שכל האמצעים שיש בידי המדינה עליה לעשותם כדי לפדותם במקרה שיפלו בשבי. וכשם שקיימת ההתחייבות במקרה של היפגעם חס ושלום במלחמה, הן לא נופל מזה החיוב לנקוט כל פעולה שהיא לשם הוצאתם מהשבי. תחולהו את עיניו בה. וכיוון שמה שהמדינה יכולה לעשות בזה מכוח החיוב שקיבלה על עצמה תמורת השירות שלהם, הרי זה כאילו הם פודים את עצמם, שבזה כמבואר לאל שלא קיימת שום הגבלה, ולא שייך בזה התקנה שאין פודים את השבויים דמי יתר על דמיהם. אני רק רוצה להגיד לכם שברק לא ענה לי בחזרה על הדברים האלה, כי בעצם לא היה לו מה לענות לי. אבל הדברים האלה משקפים את רוח עם ישראל, את המחויבות של מדינה אל חייליה, כי אנחנו לא מדינה ככל המדינות. וחיילים שלנו הולכים באמת מתוך מחויבות התנדבותית, זה אפילו לא בכורח, וזה לא בעצם היותם חיילים שכירים, ויש למדינה הזאת התחייבות גם כלפיהם, ויש גם חוקים בלתי כתובים שבמשך שנים רבות מאז הקמתה של המדינה ליוו אותנו ולפיהם אנחנו חיים. וזה מה שאמר בן גוריון, תדע כל אם עברייה שמפקידה את בניה בידי החיילים, בידי המפקדים הטובים ביותר. זה שהמפקדים תמיד אמרו אחריי, זה תמיד שכל החיילים ידעו שאני בשבילך ואתה בשבילי, ולא בשירים פצועים בשטח. אלה ערכים, חבר'ה, שהולכים ומתמוססים לנו, ועל אלה אנחנו כאן לזעוק ולהחזיר אותם. והתשובה שלנו לגבי החזרתו של גלעד היא לא רק להחזיר את גלעד אל נועם ואביבה, היא להחזיר לנו את הערכים שבזכותם אנחנו בכלל קיימים ועומדים כמדינה. פולניה והיא לא מאמינה, זה, אני לא יודע אם זה בגלל שהיא פולניה או לא פולניה, אבל היא לא מאמינה, גם לי היא לא מאמינה, כך שזה לא דבר חדש. אבל המלחמה נגמרה, מלחמת שלום הגליל 2, לבנון 2, המלחמה נגמרה, הבנים לא חזרו, וראש הממשלה אולמרט, אדון אולמרט, מינה את עופר דקל כמתווך. אני זוכר קרוב מאוד לסוף המלחמה, מיד אחר המלחמה הוא בא אלינו. שלמה שנייה, ראש הממשלה מגיע, כך שלא יפול לך באמצע. פשוט תנו לו קריאה. השב את גלעד, אוקיי? השב את גלעד. השב את גלעד. השב את גלעד. השב, לא לרדת לכביש, רק לעמוד לך להיות. השב את גלעד. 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 עבודה קלה, זה בטוח. כך שעיני לא צרה בו אם הוא הולך להתקלח עכשיו ולקבל את השבת.
בחר את זה אבל. הוא בחר, אבל גם אנחנו בחרנו בו, הוא צריך לדעת את זה שאנחנו בחרנו בו. נכון, ראש ממשלה הוא נבחר. צריך לדעת את הכוח שיש לנו, האזרחים, אם נבחר בו או לא נבחר בו. עוד פעם אחת. טוב, ולענייננו. שלום, תמשיך. עופר דקל בא לביתנו, ואני זוכר ש... הדבר הראשון שעלה בשיחה זה היה את אודי ואלדד יהיה הרבה יותר פשוט להחזיר אחרי שגלעד יחזר, וזה מה שהיה הקונספציה. אז היה ברור לכולם, לכל אלה שעסקו בזה, שלהחזיר את גלעד זו משימה יותר קלה ויותר פשוטה מאשר להחזיר את אודי ואלדד. אז משום מה, ואני מאמין ואני יודע שזה נכון היה להחזיר את גלעד, שזה יותר פשוט להחזיר את גלעד מאשר את אודי ואלדד. משום מה התהפכו היוצרות. המשימה להחזיר את גלעד באיזשהו מקום דעכה, והתרכזו בלהחזיר את אודי ואלדד. זה לא מה שאני חושב שצריך כרגע לדשקס או לעלות בפאנל, אלא רק את העובדה שהיה מקובל לחשוב שגלעד יותר פשוט להחזיר. וזה צריך להיות נר, וזה צריך להיות ברור לכל אחד שזה גם כיום ככה. זה לא משימה בלתי אפשרית להחזיר את גלעד. זו לא משימה בלתי אפשרית. עשו דברים הרבה יותר מסובכים מזה. זה מה שאני רציתי להגיד. תודה שלמה. אני רוצה להגיד לך...